וגם אתם חיים במרוץ, בטירוף, אתם כל הזמן רודפים אחרי הזמן שלכם, אתם מרגישים שאתם לא נשמים בכלל כל היום. ואתם יודעים שאתם רוצים כבר המון זמן, לקחת לכם פסק זמן באמצע היום, לנשום, טיפה לחשוב על עצמכם, להירגע, וזה פשוט לא קורה. אז הנה טיפ קטן. כשאתם כבר מכינים את הקפה שאתם עושים, במקום לשתות אותו בעמידה, תשבו, תשתו אותו ברוגע. 2 דקות, זה לא הרבה זמן. במקום לפתוח את הטלפון, אל תעשו כלום, פשוט תשתו קפה, תהיו עם הקפה. ואפילו כשאתם שוטפים כלים, במקום לשים אוזניות, תעשו את זה בלי כלום. תעשו משהו אחד באמצע היום. אז לא לעשות כלום, זה קצת קשה וצריך לעצור, זה מורכב, אבל תעשו משהו שאתם עושים רק אותו. זה לשתות קפה, זה לאכול איזה חתיכת עוגה, איזה פרי, אבל פשוט להיות שם. תהיו נוכחים. כמה שניות זה יהפוך לכם את היום לאחרת לגמרי, להרבה יותר פרודקטיבי, הרבה יותר יעיל, הרבה יותר רגוע, הרבה יותר טוב. תנסו.